אני חושב על ההפקר, אני חושב שהוא לא מר ביטחון ולא מר כלכלה, הוא חטף את המדינה, אנחנו נלחמים, הילדים שלנו בחזית, איפה הילדים שלו? במיאמי, הילדים שלנו בחזית, הילדים שלנו נלחמים, איפה הילדים שלו? שיגיד, שיסביר, מר ביטחון, אליק ביטחון! אני באתי לכאן היום למג'ר שמס, יחד עם השייך מואפק טריף. הילדים הללו הם הילדים שלנו. הם הילדים של כולנו. ומדינת ישראל לא תעבור ולא יכולה לעבור על כך לסדר היום. תגובתנו בוא תבוא, והיא תהיה קשה.